מה שקרוסווייז עושים זה מצמדים בעצם שני מכשירים. כל מכשיר יש לזהה אחד או פעם מזהים, בין אם זה קונטיס שונים, בין אם זה מזהים חומרתיים. ואנחנו בעצם אומרים שהלפטופ והפלאפון שייכים לאותו בן אדם. אנחנו עושים את זה באופן אנונימי. כלומר, אנחנו לא יודעים מי הבן אדם הזה, רק שיש קשר בין שני מכשירים. אנחנו עושים את זה מבין כל מיני דברים של ביג דאטה ועם טכניקות של machine learning. כשהתחלנו לעבוד, עבדנו רק על העיר ניו יורק. עבדנו על 10% מהטראפיק של העיר ניו יורק באיזושהי בורסת פרסומות. עבדנו כל אחד על המחשב שלו. המקניקים בדרך כלל מציג עם המקניק שלי, ואז רואים את זה. נעלה את הכל, הם לא שומעים. נעלה את הכל עוד יותר. הם לא שומעים, אני שומע. אז עבדנו על 10% מהתעבורה של העיר ניו יורק. זה רץ לכל אחד על המחשב שלו, כל אחד על אינסטר פייפן, זה נכנס ל-SSD סטנדרטי שהגיע אליך, וזה היה טוב, ואז באיזשהו שלב אי אפשר לבנות חברה בעצם 10% מהתעבורה של העיר ניו יורק, אז עשינו את כל העיר ניו יורק. זה כבר לא נכנס למחשב אחד. התחלנו לעבור עם הרדיסקים בחברה, להעביר רק הרדיסקים מתבצעים עם ג'יגו ובין ג'יגו בין אנשים, ועד הסוף הבלתי נמנע שהיינו צריכים להרים קלאסטר. בקטע שלנו של הדוק, אבל איזשהו קלאסטר בשביל לעשות את כל החשובים. היום אנחנו מאבדים 1.3 פטאבייט כל שבוע. זה 1.3 פטאבייט כשזה מכווץ. זה רק בארצות הברית. אנחנו מאבדים כמות הרבה יותר גדולה של דאטה. ובעצם מההתחלה, כשעברנו כל אחד על הלפטופ שלו, ועד היום, יש סט של כלים ששימשו אותנו ועדיין משמשים אותנו. ומה שמפתיע זה שזה לא טכנולוגיות של ביג דאטה, אלה סתם כלי קומנד לייק שבאים עם כל מחשב. ועל זה ההרצאה שלי היום. חוץ לכלי קומנד לייק פשוטים, הסטאק שלנו זה בעיקר פייתון, סקאלה, פרוצים על EMR, משתמשים בלוויג'י בשביל אורכסטריישן, ביג וגרף גאו. שני שאלות. ואתם נותנים תחום שירות עבור חברות אחרות? כן. שבעצם לזהות משתמשים? אנחנו רק מצמדים להם ששני מכשירים קשורים אחד לשני. מה הם עושים אחר כך? אז אני אשמח שנדבר על זה אחר כך. והשאלה השנייה? אני חושב שאתם מעבדים מידע לצורך העניין מידע של העיר ניו יורק, או אתם כביכול זה מידע שאתם מקבלים מה-ISPs, או... לא מה-ISPs, גם על זה אני אשמח שנדבר אחר כך. בגדול חשוב על היסטוריית גלישה. לוגים של היסטוריית הגלישה של בן אדם, או שימוש באפליקציות של מכשירים, כשהמזהה היחיד שיש לנו זה... זה מזה שאפילו לא ברור של מי הוא, אם זה של הדפדפן, אם זה של המכשיר, אבל גם על זה אחר כך. כמה אנשים פה מתעסקים עם ביג דאטה? אוקיי. אז קצת קשה למצוא הגדרה הגיונית לביג דאטה. מה זה? הגדרה אחת, אני מקבל אותה. בגדול, הגדרה של ויקיפדיה לא ממש טובה, הגדרה של ויקיפדיה אומרת משהו שהכלים המסורתיים לגביו לא עובדים, אבל כאילו יש לנו הדופ כבר יותר מ-10 שנים, אז זה די מסורתי בעיניי, זה עכשיו old news. אני חושב שכל משימה שיש לה כמות גדולה של דאטה ואין פתרון נאיבי שהוא גם כן פיזיבילי, כי לפעמים יש פתרון נאיבי, אבל פשוט ייקח לו כמה שנים עד שהוא יסיים לרוץ, וכשאנחנו מוגבלים באמת למכונה אחת, שמפה הרם שאתה אמרת. עכשיו, גם ההגדרה הזאת היא מאוד בעייתית, כי לא ברור מה זה כמות גדולה של דאטה, זה מן הסתם תלוי במשימה. לא ברור מה זה פתרון פיזיבילי. למשימה אחת פיזיבילי זה יום, למשימה אחרת פיזיבילי זה דקה. וגם לא ברור מה זה מכונה אחת. מכונה אחת זאת לא אמת מידה הגיונית כל כך, היא לא מתוקננת. עוצמה רק כמה שאומרת.
X1, של אמזון. אנחנו, הוא גם מופיע פה בהמשך. אז מה שאני רוצה להגיד זה שאם כבר אמרנו שמכונה אחת זה לא משהו מתוקנן, גם מכונה אחת, השאלה היא מתי. אם נסתכל על שנות ה-50, נכנסו לנו מחשבי מיינפריים. מחשבים שהמטרה שלהם זה להתמודד עם דאטה גדול במיוחד. הדאטה גדול של שנות ה-50, נדמה לי שזה יוצא כמה... עזבו, לא משנה, זה לא רלוונטי, זה לא הגיוני. ב-1969, ריליס ראשון של יוניקס מעט מעבדות בל, עם פיצ'ר מדליק שנקרא פייפליין. הפייפליין לוקח את ה-STD-out של אפליקציה אחת, מעביר אותה ל-STD-in של אפליקציה אחרת, מהפכני מדליק ב-50 שנה הפיצ'ר הזה. ב-77 BSD תואם יוניקס, ב-83 BSD זה יוניקס המקורי, בל זה יוזר מורחב, אבל... מבחינת ריליסים... BSD, ברקלי סופטור דיסטריבושן וברקלי המציאו את יוניקס, אז ב-BSD במובן שההפצה המקורית הייתה BSD, אבל... זה עץ משפחה מטורף, בלגן של אנשי יוניקס. בין ככה ובין אחרת, אורקל ואורקל. לא משנה איך מסתכל על זה, יש לנו בעצם היום אנחנו 2016, יש לנו 56 שנים שניסיונות עם התמודדות עם בעיות של דאטה שלא נכנס למכונה אחת או לא יודע להתמודד עם כמות דאטה. אחת החבילות שנשארו איתן היום היא קורנטיס של גנו, והיא תהיה בפוקוס שלנו. זאת בעצם חבילה שעקפה את כל ה... היום כשאנחנו מדברים על ביג דאטה, או הביג דאטה שאני מדבר עליו, זה על... מתחיל סקייל של עשרות טראבייט. למה? כי טראבייט אחד יכול להיכנס לחבר על דיסק נייד ונעבוד עליו. והיום כאילו זה כבר באמת... סטנדרט, זה מיינסטרים לעבוד עם ביג דאטה. מה שאמרתי פה כמה טכנולוגיות, כולן די מיינסטרימיות, הדו, רוב האנשים הפרקטורים הזה, מישהו פה לא יודע מי זה קרה, אז יש פה קצת כניסה לאינטרנט של זה, אני אשתדל שזה יהיה קרי, אבל כל זאת יותר חדשות, גם זה ספרק בגניסה 2, אלס זה ישן, אלגוריתמים מיוחדים להתמודדים ועובדים דאטה, כמו האינטרלוגו, שכבר ראיתי ספריות שמממשות את האלגוריתם הזה ככה סתם באוויר. אז יש לנו המון טכנולוגיות והמון כלים היום, כמעט כולם אופן סורס, זה מדרך כלל אני חושב, להשתמש בשביל להתמודד עם בעיות כאלה, ואני בא בהרצאה הזאת ואומר לכם, אל תשתמשו לאף אחד מהם, יש כלי קומנד ליין שאפשר להשתמש בהם במקום. אותם כלי קומנד ליין שהיו לפני 50 שנה. אז בשביל מה? לאיזה מטרות? אז זה לא מתאים בשביל כל דבר. האם אתם משתמשים בספארק בשביל סטריינינג, אז כמובן שכלי קומנד ליין זה לא הדור שלכם, אבל הרבה פעמים יש לכם משימות שיש כבר את כל הדאטה ואתם רוצים לעבד אותו ולנתח איזשהו דאטה אנליסיס. המוד הזה שנקרא בלק פרוססינג, כי יש לנו כבר את כל הדאטה ואנחנו מכניסים את כולו, רוצים לקבל משהו בסוף. אם אנחנו רוצים למשל לאמת איזושהי השערה, יש לנו השערה בנוגע לדאטה שלנו, אנחנו רק רוצים לשנייה אחת לבדוק כן, כן, לא, לא, במקום להרים קלאסטרים ולכתוב קוד. אם אנחנו רוצים לדבק איזושהי תוצאות ביניים, אני ממליץ במקרים האלה להשתמש בכלי קומנד ליין, בעיקר כי זה אפשרי וכי זה כדאי. עכשיו אני אסביר למה זה אפשרי ולמה זה כדאי. קודם כל, כשעובדים על ביג דאטה, עובדים על... הקווטה. חוק המספרים הגדולים בא לעזרתנו. חוק המספרים הגדולים אומר, ככל שאנחנו לוקחים סאמפל יותר גדול מכל הדאטה, אז בעצם הסאמפל שלנו יתנהג באופן שיותר דומה לדאטה. זה אומר שלא משנה כמה גדול הדאטה שלנו, אם ניקח סאמפל ממנו והוא מספיק גדול, והוא יהיה מספיק גדול, כי אנחנו עובדים על ביג דאטה, אנחנו יכולים להוריד אותו למחשב ולעשות עליו עיבודים לוקליים כדי לקבל תוצאות שבקירוב משקפות לנו את ההתנהגות של הדאטה האמיתי. ולא רק זה, מחשבים היום הם מאוד מאוד חזקים. זה הלפטופ שלי, מקבוק מ-2014,
ספק סטנדרטי, סביר, לא אהבתי פה. i7 קוואד קור, זאת אומרת יש לי 8 פרדים, זה שקול ל-C32 אקסטרה לארג' של אמזון. שזאת מכונה בכלל שנחשבת הדור הישן, היום יש דברים הרבה יותר מטורפים. כתבתי סקריפט שעושה ג'וינים ורידיוסים ועוד כל מיני דברים על כמה קבצים, כל אחד מהם כמה מיליארדי רשומות. כתבתי אותו בפייתון. זה אומר שהיה לי אפיניטי לפרד אחד מתוך השמונה שיש למכונה, וזה לקח סדר גודל של 40 דקות. סקריפט פייתון יכול לעשות זה ב-40 דקות על פרד אחד, זה אומר אם אני בכלל אנסה לנצל את כל היכולות של של המחשב שיש לי, אני יכול להגיע לביצועים הרבה יותר טובים, לניצול הרבה יותר טוב, זה בטוח יכול לתת לי איזשהו מידע על מה שאני רוצה לעשות. אבל אם זה לא מספיק, אז הנה רשימת המפלצות של אמזון. אני מכיר את אמזון, אני עובד עם אמזון, אז אני יותר מכיר, אבל לגוגל קלאוד ולאז'ור יש גם כן מכונות כאלה. תראו מה זה, זה עשרות קורים, 128 קורים, למי יצא להשתמש בכלל במכונה כזאת? פרדים, נכון. אז כאילו נחלק בשתיים וקיבלנו את מספר הקורים. 4 טראבייט של אפמרל, שלא משנה איזה SSD יש לכם, אפמרל זה יותר מהיר. ובמחירים סך הכל סבירים, $2 לשעה בשביל לאבד כמות מפלצתית של דאטה, או 36 סנט לשעה אם אתם משתמשים בספוט. ספוט אלה מכונות שלא מובטח לך שהן יהיו קיימות, ברגע שמישהו מציע מחיר יותר גבוה למכונה הוא מקבל אותן. במקרים מסוימים זה עובד, זה בסדר, אפשר להשתמש בזה. כל העיבודים שלנו הם על ספוטים, כלומר אפשר לחיות עם זה. ושוב, כל מכונות האלה מגיעות עם איזושהי כמות מסוימת של סטורג' שאתם מקבלים בחינם רק מזה שלקחתם את המכונה הזאת, אבל אם זה לא מספיק, אפשר לשלם עוד 10 סנט בשביל ג'יגאבייט של SSD. זה הופך את כל העניין הזה למאוד כדאי. ולמה זה כדאי? למה בעצם כדאי לכם, במקום לקחת קלאסטר של לא יודע כמה עשרות מכונות שאתם תרצו, לחשוב על לקחת סאמפל שלו, מכונה אחת, ולהשתמש בכלי קומנד ליין? אז קודם כל, זה ממש פשוט, כן? אתם פשוט מריצים את השורה, רואים היוצא, שמים הד, בהתחלה אתם יודעים אם זה עובד או לא עובד. מאוד קל ללמוד את זה, יש פה המון שנים של תיעוד. למעשה, טוב, גם לזה נגיע אחר כך, אבל יש פה כמות תיעוד כל כך גדולה שכשאתם מחפשים תיעוד על הכלים האלה בגוגל, אתם לא מגיעים לסטאק אוברפלו, אתם מגיעים לדברים שלפני סטאק אוברפלו. כאמור, ספרים, אבל זה כאילו יש ספרים על כל דבר, וזה נראה מאוד מגניב כשאתם כותבים קומנד ליין. עוד סיבה, אני מתכנת, הרבה אנשים פה הם מתכנתים, כולכם יודעים, מתכנתים לא אוהבים לכתוב קוד. זה הדבר האחרון, אם אנחנו יכולים לא לכתוב קוד, אנחנו נעשה את זה. אנחנו מעדיפים שמישהו אחר יכתוב לנו את הקוד. ובמקרה הזה, לא רק שמישהו כבר כתב לנו את הקוד, הוא עשה עבודה מצוינת. יש פה עשרות שנים של שכלול ושל פיתוח ושל התקדמות. ולשם השוואה, היום הדופ נחשבת מערכת פרודקשן. אתם מרגישים ממש בטוחים להריץ דברים על הדופ, אבל המאמר התיאורטי על הדופ נכתב, פורסם ב-2004. זה 20 שנה אחרי הרליס הראשון של הכלים האלה. תחשבו מה השיגו ב-20 האלה. למעשה, זאת אנומליה. מישהו יכול לחשוב על פרויקט יותר ותיק? קובול, נכון, דרך אגב, זה חריגה, אתה משתמש היום בקובול? המון. המון, כל יום. כל יום אתה כאילו משתמש בקובול. אני קובולי. איך? סד. סד הוא אותה משפחה. מי עוד? ליסט. אתה משתמש ביום יום בליסט? כן. אוקיי, בסדר? חברים, יש פרויקט אחד שאני יודע עליו שהוא יותר ותיק מקוריוטילס, מהגנו קוריוטילס שמשתמשים בו גם היום, וזה האקס סרבר של יוניקס. הוא יותר ותיק, הוא בשימוש עד היום. זהו, אני לא מכיר עוד אחד. גם הכלים האלה השתנו קצת, יש התקדמיות. אבל רק כדי שתבינו כמה זאת אנומליה, זה גורם לכל מיני תופעות שאנחנו לא מכירים. למשל, המנוע רגקס שמגיע עם כל הכלים האלה של גנו, נעלה ב-20
בכמה דרגות על המנועי רגקס של פרל, ופרל כאילו היו מאוד גאים במנוע רגקס שלהם, של ג'אווה, של פייתון ושל רובי. זה... אני שמח ששאלת. הנה השוואה בין זמני ריצה על גודל הפאטרן שאתם מחפשים. עכשיו אתם רואים, אוקיי, קו כחול, קו אדום, סבבה. הנה פרל, פייתון, רובי בגרסאות ישנות. זה לא השתנה הרבה, אני מבטיח לכם שזה לא השתנה הרבה. אבל רק כדי שתבינו כמה המצב חמור, זה סולם לוגריתמי. מפה לפה זה פי 10. אלה כלי קומנד ליין, גם כן, גרסאות מ-2007. ושוב, לא הרבה השתנה מאז. החריגה היחידה שאני יודע עליה היא גו, ולמה גו היא חריגה, יכול להיות שניגע בזה בהמשך. הדבר השני זה ששימו לב, גרפ מופיע פה פעמיים. גנו גרפ וגרפ במימוש אחר. נדבר על ההבדלים האלה גם בהמשך. כן, הגרפ של BSD למעשה. אז בעצם אם אנחנו... טוב, אז כיוון שכבר הקדמנו את המאוחר, רגע, אז מוטיב, זה יחזור על עצמו כמה פעמים לאורך המצגת בעצם. בגלל הבדלי רישיונות בין BSD לגנו, יוצא שפיצ'רים טובים ב-BSD מגיעים לגנו, אבל לא ההפך. זאת אומרת שלמרות ש-BSD התחיל לפחות 10 שנים מוקדם יותר, גנו עוקפת אותם מכל בחינה אפשרית, וזאת רק דוגמה אחת, אנחנו נראה עוד דוגמאות כאלה בהמשך. עוד סיבה למה זה מגניב. כמה אנשים פה ניסו לשחק עם גו? מגניב, הרבה יותר מבהרצאה הקודמת. אז הגרפיקות פה לקוחות מתוך הרצאה של רוב פייק, שהיה במעבדות בל וכתב את שפת גו. אז ככה, בוא נגיד שהמשימה שאני רוצה לעשות זה לקחת ספרים ולשרוף אותם. אני משתמש ביחידת העיבוד התקנית שהיא חולד. החולד לוקח ספרים, פורק למריצה, לוקח את המריצה ושופך את הספרים לתוך המדורה. הוא עובד טוב, הוא עושה את זה כבר הרבה זמן, אני רוצה לעשות את התהליך, לסיים אותו מהר יותר. מה אני אעשה? מה אני עושה? עוד חולד, נכון מאוד. שני חולדים. עכשיו יש לנו שני חולדים עם שתי מריצות, שתי ערימות של ספרים ושתי מדורות. מדורות, כמו שאתם יודעים, צריך לתחזק, זה לא דבר פשוט. אבל זה באמת עובד פי שתיים יותר מהר. זה עדיין לא מספיק מהיר בשבילי. אני מוסיף עוד חולדים, נכון. עכשיו כבר, אתם יודעים, חולדים אי אפשר לסמוך עליהם. צריך עוד מישהו שישגיח על כולם, יוודא שכל אחד עושה את העבודה שלו, כולם בחיים, לא רעבים. זה הדופ. כשאנחנו רוצים לייעל תהליך באדופ, אנחנו פשוט מוסיפים עוד קורים, עוד מכונות. זה נחמד, זה עובד, זה סקלבילי, שזה מה שחשוב לנו הרבה פעמים כשאנחנו עושים ביג דאטה, אבל זה לאו דווקא הדרך הכי טובה לייעל את התהליך. הנה גישה אחרת. הגישה אחרת נקראת קונקרנסי. זה פרלליזם, אנחנו נראה עכשיו קונקרנסי. יש לי חולד אחד שלוקח ספרים ושם במריצה. חולד אחר לוקח את המריצה אל המדורה, חולד שלוקח את הספרים ושורף אותם, ועוד חולד שמחזיר את המריצה. כל אחד מהחולדים האלה מקצוען. הוא יודע לעשות משימה אחת, אבל הוא עושה אותה מושלם. וזאת תכונה בעצם, כאילו אתם אומרים, אוקיי, מה לזה ולנו? אז האמת היא שזאת תכונה של מעבדים. כשמעבד עושה את אותה פעולה, עוד פעם ועוד פעם, יש לו branch prediction, הוא יתחיל לעשות אותה יותר מהר. כשאתם מפתחים אפליקציה, והאפליקציה הזאת יש לה תפקיד אחד מוגדר, השיפורים לאורך השנים מצטברים, והיא צוברת פער על פני דברים אחרים, שאוקיי, אולי הם יותר חזקים, אבל כאילו הם יודעים לעשות יותר דברים, אבל בינוני בעצם. ואלה הכלים שלנו היום, והנה הפייפליין, והנה הפעם הראשונה שאחרי שדיברתי כל כך הרבה על command line ולמה זה טוב, הנה אני מראה לכם את זה. אז מה יש לנו פה? הפקודה בירוק קוראת קובץ וכותבת אותו לפקודה בכתום. מי שמחבר ביניהן זה הפייפליין. הפקודה בכתום בוחרת רק את העמודה הרביעית מתוך הקובץ הזה, מעבירה אותו לפקודה בצהוב. הפקודה בצהוב ממיינת את הערכים שהיא קיבלה,
כותבת לפקודה בסגול, הפקודה בסגול סופרת כמה פעמים ערכים כפולים רצופים הופיעו, וכותבת לי את זה לתוך קובץ. כל אחת מהפקודות האלה עשתה פעולה אחת והיא עושה אותה מושלם, כי יש פה עשרות שנים של התקדמות ופיתוח, וזה מדהים, בעיניי זה מדהים. ארכיטקטונית יש פה בעיה קשה, וגם אני לא הכרתי את ההבחנה הזאת שציטטת את הקונקרנסי פרלליזם, אנחנו קוראים לזה סטרימינג. אוקיי. או ורטיקל סקיילינג, מול הוריזונטל סקיילינג, ואתה משווה ארכיטקטורות שונות לחלוטין. כאן בסורט נפלת, כי סורט ויוניק הם כבר צריכים את כל הדאטה, זה כבר לא... אין. נקודה מצוינת. סיפוחיות לינארית. נקודה מצוינת, גם אליה נגיע בהמשך. בסופו של דבר, כשאנחנו באים להרים קלאסטר, או כשאנחנו באים להשתמש בקומנד ליין, אז אנחנו בודקים מה כדאי לנו. בגלל שזה ביג דאטה, אחת הבעיות הגדולות של ביג דאטה זה כסף. ואנחנו רוצים לדעת שאנחנו מאוד יעילים בדברים שאנחנו עושים. אז למשל, מי שמטפל לי עכשיו בעברה בין תהליכים, זה הפייפים, זאת המערכת הפעלה. אין לי תקשורת, אין לי סטורג', אין לי אינטרמידיאט ריזולטס, אין לי HDFS, אין לי רפליקציה של הדאטה. פשוט עשיתי את כל התהליך הזה בסטרימינג, בדיוק כמו שאמרת. מה זה? פייפים לקרוא את הספרלס לא ראש. איך? פייפים? אם בפייפ אחד כותב הרבה וכל אחד יש בעיה של קיואים, של באפרינג פנימי של מערכת ההפעלה. שזה בסדר גמור? פתרון שהוא דווקא חברים, זה בסדר גמור, אתם נראים לי שניכם אנשים שריצו הרבה הדופ, אותן בעיות קיימות גם כן בהדופ ובכל מערכת אחרת, כלומר אלה בעיות קיימות. אין לנו איך להתמודד איתן, אבל מעצם זה שאמרנו, אנחנו מריצים את זה ככה ובכל זאת בחרנו להשתמש בזה, הרווחנו לא מעט דברים. יש לזה חסרונות, זה לא תמיד עובד, גם על זה אני אדבר, אבל כשזה עובד, זה כדאי. וזה בעצם מה שרציתי להגיד לכם, למה זה כדאי. עכשיו, אלה הכלים שאני משתמש בהם. בגרסה הראשונה של המצגת הזאת היו מספר שקופיות על כל אחד מהכלים האלה. זה לא נכנס בחצי שעה, זה גם לא נכנס בשעתיים. לקחתי פה מדגם מייצג, אני מניח שכולם פה יודעים מה זה גרפ. גרפ זה הבסיס שלא עשיתי, אבל על השאר שהם חשובים לדעתי, אני אספר. אז קודם כל, cut, מקבל קובץ, כותב אותו. Head, כותב רק את כמה שורות הראשונות, tail, כותב רק את כמה שורות האחרונות. זה בעצם בשביל שנוכל להתחיל, זה בעצם ה-load שלנו. מישהו פה מכיר pig? pig, אוקיי. אז זה כאילו load שלנו. cut in U זה הפרוג'קשן שלנו. אם נשווה את זה ל-SQL, שאני מניח שיותר אנשים מכירים, אז cut זה select כוכבית from טבלה, cut in U זה select ואתה אומר לו איזה עמודות לבחור מתוך הטבלה הזאת. מסיבה שאני לא לגמרי מבין עד הסוף, הוא מאוד יקר במעבד. Sort ויוניק. אז sort עושה את מה שאתם חושבים שהוא עושה, ממיין לפי עמודה. Sort מממש merge sort. אתם כבר דיברתם על זה, אבל בואו נחזור על זה. מה הבעיה במרג' סורט? אני צריך לקבל את כל הדאטה, ורק אחר כך אני יכול בעצם לכתוב אותו. נכון. שזאת בעיה. בעצם מה שקורה זה שאם בניתי פייפליין, לקחתי רשימה של פקודות והרצתי אותן, אז עד הפייפליין הכל רץ, ואז פתאום, עד הסורט הכל רץ, ופתאום בסורט הכל תקוע, יש לי בעיה. שוב, בגלל שהעליתם את זה, אותה בעיה קיימת לכם גם בקלאסטרים של הדופ. הבעיה של סורט של איזושהי מכונה שבגלל סקיואים כאלה ואחרים קורסת, אותה בעיה קיימת לנו גם פה. איך אפשר לפתור את זה? מפרידיוס. כבר? מפרידיוס עוד דרך אחת, בואו נחשוב בכל זאת על קומנד ליין. איך אני מקבל את הסורט? נכון מאוד, ורק לגנו יש את הדגל הזה שממקבל, ואז אני יכול בעצם להמשיך לרוץ ב-BSD, סורי, לא ממשו, אין את זה.
יוניק, יוניק לוקח שתי שורות, אם בדיוק אותו דבר הוא מאחד אותן. יש לו דגל גם כן שסופר כמה ייחודים כאלה הוא עשה. זה בעצם מאפשר לי לקחת, לכתוב קובץ, לעשות פרוג'קשן על העמודה הספציפית שמעניין אותי, סורט יוניק, וקיבלתי היסטוגרמה על ה... על הערך הספציפי שעשיתי לו פרוג'קשן. אם אני לא טועה, אתה צריך דגל. אני לא חושב שאת... זה מה שאני זוכר, אבל צריך לבדוק. והיסטוגרמה... מה? דאטה, אימג', אימג', אתה מוכבל ברם על מכונה אחת. אין בעיה, להזכירכם את כמה שקופיות קודם, יש לי מכונות עם עשרות טרות של רם, זאת לא בעיה באמת. כן. נראה לי שבדיוק הדוגמה של סורט הייתה על איזושהי בעייתיות בבחירת ארכיטקטורה מסוימת. כי ההבדל הרי, למה BSD בדברים מסוימים הרבה יותר טוב מלינוקס? בגלל שה-JLibC הוא בתוך הקרנל, זאת אומרת, בגלל המונוליטיות של BSD, לעומת לינוקס. מה שאומר שיש דברים שיהיה לך יותר קל לעשות בלינוקס, לדוגמה, הפלג של סורט, זה מועד דברים ש-BSD יאכל את לינוקס בלי... בלי מלח. יכול להיות, בסופו של דבר, כשאני בא להריץ חישובים ואני אשמח אם נצליח לדחות את השאלות לסוף, אני בודק איזה פיצ'רים יש לי זמינים, וכרגע, נכון להיום, ובצער אני אומר את זה, לגנו יש יתרון. ואני אומר את זה בצער בגלל שאני צריך לעשות SSH למכונה של לינוקס במקום להשתמש במק. בגלל הגמישות, זה מה של לינוקס אותה. מצטער שתוריד במק, זה מה שאתה מצטער. אוק. אוק, שפת תכנות גם כן מבית היוצר של מעבדות בל. בדרך כלל כשעושים, מלמדים הדופ, מה מלמדים? מלמדים word count. אז במקום לכתוב קלאסים בג'אווה, הנה word count בשורה אחת. רב, אבל שורה אחת. זה עובד. השורה הזאת שכתבתי פה מציגה את שלושת הערכים שמופיעים הכי הרבה באיזשהו קובץ. בעיניי זה מדהים. מה עוד? אם אנחנו רוצים למקבל, יש לנו גם כן את פרלל ואקסארגס. שוב, אקסארגס של גנו יש לו יכולות מקבול. אקסארגס של BSD עדיין לא. שוב, אוכלים אותה בפיצ'רים. אוברהד של פתיחת פרוססים? מה זה? אוברהד של להקים פרוססים? פשוט לא ממומש בתוך אקסארגס. אני לא יודע למה, אני רק אומר שזה לא ממומש כרגע. באקסארגס של גנו, יש את זה. עד עכשיו דיברתי איתכם על מבנה נתונים רציונליים, או רציונל, לא בטוח. רלציונל, לא. מה קורה עם הדאטה שלנו? הוא לא מסודר בעמודות. אז JQ הוא הדבר הכי מדהים שיצא לי להתקל בו. אני עובד מלא עם ג'ייסונים. בעצם פה, מתוך משימה אמיתית שהייתה לנו, רצינו לשמור user agents בתור הש. היינו צריכים לדעת בשביל זה מה האורך הממוצע של user agent. לקחנו קובץ של כמה עשרות ג'יגות של ג'ייסונים, העברנו אותו, קיבלנו מספר, המספר הוא 86, אורך ממוצע של user agent. ויש ל-JQ המון יכולות, הוא גם אוק, הוא גם גרפ, הוא הכל, הוא הכל ורק בשביל ג'ייסונים והוא מדהים. בעצם, אחד הדברים שאני חושב עליהם, כשאני בא להריץ דברים בקומנד ליין מול להריץ אותם על גבי הדופ, זה מה ההשוואה שלי בנוגע להדופ, בסופו של דבר. אז יש דברים שזה מיידי כמובן וברור שאני לא אצטרך להריץ בשבילם קלאסטר. יש מקרים שאני בודק, הבחירה שלי זה לפי כמה פעמים אני אצטרך להריץ הדופ. אם זה יותר משתיים, אני מעדיף שלא לעשות את זה. אז פה הכנתי כמה כלים שהכוח שלהם בעצם, רשמת פה כלים ולאיזה שלב הם מתאימים בהדופ, לפי האם הם דורשים את השלב של הסורט. יוניקום וג'וין דורשים בעצם סורט בשביל לעשות באמת את מה שהיינו רוצים שהם יעשו. הם יהיו צריכים את סורט גם כן אם נריץ אותם בהדופ, אבל בהדופ זה כבר גיוון. אני יודע שזה לא היה ברור, מצטער, פשוט נגמר לי הזמן. למה, מתי להשתמש בכלי command line? כשאם אתם פותחים את ה-GZIPים, יש לכם כמה עשרות ג'יגאבייט, תשתמשו ב-command line. אם אתם צריכים לעשות משהו מהיר, command line, לינוקס. ממש איך שקוראים לזאת? עינב גנד גלילי? אז כזה.
אחת השאלות העיקריות מבחינתי זה אם אני צריך לכתוב UDF-ים, User Defined Functions. כלומר, אם יש לי את הכלים כבר, אז אני מעדיף להשתמש בכלי command line. אם אני צריך לכתוב כלי בשביל להשתמש בכלי command line, זה כבר לא שווה לי את זה. הכנתי פה כמה, הוספתי פה כמה לינקים למי שמעניין אותו לקרוא. פה יש מי שטוען שקומנד ליין, אם הוא יכול לרוץ על מכונה אחת, אז הוא רץ פי 200 יותר מהיר מאשר לרוץ על הדוק. אני די מסכים איתו. פה יש מי שמעניין אותו, פעולות על סטים, על קבוצות באמצעות קומנד ליין, אחד המאמרים הכי יפים. הוא גם כן היה השראה לכל ההרצאה הזאת. תודה רבה לכם. יש לי בשאלות או ש... לא, טוב. אז תודה רבה. יש שאלות? יש זמן לשאלות?